צבי! כל הכבוד לצבי! איזה ריקוד סלואוי נוסף. תצלם אותו, סבא, תצלם. תצלם, תצלם, עושים בפיים. כל פעם בגענו למוקד שם סלואו כבר לבנות. כל פעם יש לזה חברה חדשה. האחרונה היינו הלך עם שתי בנות, מלווה בשתי בנות לחיל, שמעתם? איזה שיר מוסר. איזה שיר אתה רוצה? חתי יולי בדרך אחד שני בית ענקי יחסה על גב ותהלוכה נהדרת אלף ממלים נזהו חדיים שיולי לא יגדל את זה הוא ירוש לך את הצבא וחבר